האמת היא שאני מאוד נהנית מעבודת הבנץ', אפילו אחרי כל כך הרבה שנים, למרות שיש תמיד עליות וירידות, אבל תמיד העלייה היא מלהיבה, והגיוון וזה שאפשר לעבוד ולעשות הרבה הרבה דברים ביחד, במקביל או אחד אחרי השני, תמיד מאתגר. זה משהו שהוא אף פעם לא משעמם. אפשר לבוא ולהגיד שמשעמם בעבודה. מה שמלהיב אותי במנהל המחקר החקלאי זה השילוב בין מחקר אקדמי למחקר יישומי. למשל, בעבודה שלי, תגלית שהתפתחה במעבדה, כעת מפותחת לכדי מוצר, תוך שיתוף פעולה עם התעשייה ועם המגדלים. השילוב הזה של מחקר אקדמי ומחקר יישומי הוא win-win situation, מכיוון שהוא מאפשר הן לפרסם מאמרים מדעיים והן להוציא פטנטים. אני עובדת כאן כמהנדסת מחקר אצל דוקטור דודי קניגסבוך בנושאים שקשורים לתבליני עלים ולאחרונה גם קנאביס. זה חלק מהכיף בעבודה כאן, בעבודה המדעית בכלל, שאנחנו כל הזמן לומדים דברים חדשים ומתנסים בפרוטוקולים חדשים. זה תמיד מעניין וכיף. במיוחד בגינת שהכי טוב בעבודה שאת הגיבוש הזה, שאחד עוזר לשני וכל מדהים, גם חוקרים, גם עובדים, גם סטודנטים, בכל הסבל. תודה כולם. ומה שהכי מאתגר ושאני אוהבת פה בעבודה, שתמיד מגלים דברים חדשים, שאנשים שידעו אותם ודברים שלא ידעו אותם, ודברים שהם יכולים גם לעזור עוד בתחומים אחרים. אז כיף לי לעבוד פה.